אנחנו פותחים את פרק המגזין עם הסיפור המטורף הבא. איגור נסטרנקו, שאתם רואים כאן, יושב לצידי, הוא למעשה מת. כן, למרות שהוא יושב כאן לצידי, מדינת ישראל מתעקשת שאיגור נפטר כבר לפני 4 שנים. כל הניסיונות שלו לשכנע את המדינה שהוא חי, נושם, בועט, לא עובדים לו. מה העניינים, איגור? כמו שאמרתי, לא כל כך, כי אני לא חי. אתה לא חי. תסביר לי איך קרה הפלא הזה? היה פרק זמן שנעלם לי תעודת זהות ואיבדתי אותו אולי, והיה לי פריצת רכב וגנבו לי תעודת זהות, ומישהו התחזה בי כנראה, ומזה התחילה הבעיה. ואתה מקבל לפני, ב-2018, אתה מקבל מכתב הביתה, אשתך בעצם, שכתוב, היא קיבלה, כן. הראינו להודיעך כי מגיע לך קצבה, בגלל שבעלך נפטר. בדיוק. ואז אתם שולחים מכתב ואומרים, חברים, אני פה, לא נפטרתי. מה אומרים לכם? אני הייתי בחו"ל, הייתי באוקראינה בקייב, ואמרתי לה, תרשמי להם מכתב, שאני בסדר. היא רשמה להם מכתב, אבל הם ממשיכים כל שנה, שולחים לה מכתב מחדש. והיא כל פעם שולחת מכתב ואומרת, הוא חי. כן, לא ספקה לכסף, לא שום דבר, כן. ולא משתכנעים. ניסית, אבל לא יודע, לגשת פיזית, ללשכת... פיזית הייתי, כן, במשרד הפנים, ומשרד הפנים חקרו אותי, והראיתי את כל המסמכים שעליתי איתם. אמרת להם, הנה אני פה, זה אני, תגעי, זה חי, נושם, הם פנו אותי למשטרת ישראל, שם פתחו תיק על התחזות וזיוף. ובזה זה נגמר. ואתה עדיין מת. כן. טוב, ועוד לא דיברנו על איך זה יסבך אותך, כי זה גם עלול לסבך אותך. ונמצאת איתנו כאן עורכת דין שמתמחה בהגירה, מאיה וייס תמיר, שלום. וזה לא פעם ראשונה שהסיפורים האלה קורים, נכון? לצערנו לא. יש הרבה מקרים, בוא נגיד, זה באמת מקרה אחד החריגים, אבל כן, אנשים מקבלים לפעמים כאלה אותות כאלה שהם לא שמים לב אליהם במהלך השגרה, וזה חוזר אליהם. וזה בדיוק מה שקרה לאיגור, גנבו לו את הרכב, נגנבה תעודת זהות, זה כבר היה אמור להיות פעמון אזהרה. כבר היה אמור להיות פעמון אזהרה, שכנראה שצריך לא להזניח מקרים כאלה, וכן לנסות לחשוב מה יכול לקרות אם, ולבוא ולעזר באנשים שכן יכולים לעזור, כשזאת קטן, שעוד לא התפתח לצרות, או שאתה לא נמצא פתאום באיזה מעבר גבול ואומרים אתה לא קיים, אתה לא נכנס. אז יש דברים שאפשר לעשות. אז קודם כל, אם נעלמים לכם המסמכים, זה הדבר ראשון שאתם עושים, הולכים למשטרה ומוציאים... למשטרה, אבל גם עם המשטרה. זה שבאים להגיש תלונה, כנראה שזה לא מספיק, צריך קצת להשקיע, לעקוב, לבדוק שבאמת דברים קורים, ויש דברים שאפשר לעשות. כי אתה הגשת גם תלונה ב-2018, נכון? אמרת להם, חברים, נגנבה לי תעודת זהות. כן, הגשתי תלונה ב-2007 שהייתה לי פריצת רכב, כן. כבר אז. כן. אני באמת מציעה שבאמת במקרים כאלה גם לא לתת לרשויות יותר מדי זמן לחקור ולהעמיד אותם בלוח זמנים ולהיות ככה יותר עיקשים. כי אחרת, הנה, אתה מסתבך כמו איגור, טוב? כן, קצת הזנחתי את זה. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו תכף נראה, אולי נצליח אנחנו לשכנע את המדינה. תודה. תודה. אז הנה מה שאמרה לנו המדינה, רשות אוכלוסין וההגירה, בעקבות תלונתו של מר איגור נסטרנקו על גנבת זהותו לפני מספר שנים ופנייתו ללשכת רשות האוכלוסין וההגירה, נבהיר כי הנושא נמצא בטיפול משטרת ישראל, ורק בתום חקירתה ניתן יהיה לפעול בהתאם. הבעיה היא שמשטרת ישראל סגרה בזמנו את התיק, אבל הנה, מדובר בתלונה שהוגשה בחודש אפריל השנה, בגין חשד לכאורה לגניבת זהותו של אדם שנעשתה לפני שנים רבות, מטבע הדברים. החקירה, אשר אינה משותפת למשטרה ולרשות האוכלוסין וההגירה, מורכבת ומצריכה פעולות רבות.